כמה דגשים קצרים, ממש דקה וחצי, לפני שאנחנו מתחילים בלמידה עצמה. אז השיעור הזה הוא לא עומד בפני עצמו, הוא חלק מקורס שלם של הכנה לבגרות במתמטיקה. את הקורס המלא, הפשוט, היעיל והברור ניתן למצוא באתר שלי, yuvalamitai.co.il. אתם יכולים גם לעשות בגוגל יובל אמיתי, תגיעו לקורסים הדיגיטליים. במידה ויש עדכונים לסרטון, אני אכניס את זה בתגובה הראשונה, אני ממליץ להתחיל דווקא ממנה, מהסיבה שלא ניתן לערוך סרטונים ביוטיוב, אז הכל שם. צפו בנחת, לא לבזבז זמן על הלוך חזור בתוך הסרטון, תפנו את הזמן כרוך הסרטון, תלמדו את זה מההתחלה ועד הסוף, ואז ישר אני ממליץ לתרגל מבגרויות אחרי שלמדתם נושא שלם, גם אותן ניתן למצוא בקורס המלא באתר שלי. תשלטו במהירות הסרטון, אם אתם רואים שאני מדבר מהר מדי או לאט מדי, יש לכם שליטה על זה, תנצלו את זה. אני אשמח לכל פידבק, לייק, עוד יותר טוב, תגובה, אני קורא את כל התגובות, זה באמת מרחיב לי את הלב, וכיף לקרוא את הכל, או שתשתפו את החברים, זה גם כן טוב שעוד יוכלו ליהנות מהערך הזה. במידה ויש שאלות, אתם מוזמנים לשים אותם בתגובות, אני עונה די מהר. שתהיה צפייה מענה ולמידה מוצלחת, והמון המון המון בהצלחה. אז בבעיות מילוליות מחלקים את כל הבעיות בגדול לשלושה תתי נושאים. אחד זה קנייה ומחירה, שניים זה רווח והפסד, ושלוש זה שכר ועבודה. אבל בפועל החלוקה לפי דעתי לא אמיתית. זאת אומרת, אפשר לחלק את זה, אבל בפועל פותרים את הכל באותה השיטה. גם אם תשימו לב, זה הכל סביב כסף. זאת אומרת, זה הכל סביב כמה שח יעלה משהו. אז זה באמת נראה אותו דבר. גם בסוף שנראה דוגמאות, אתם תבינו עד כמה זה דומה. כל הקטגוריות, כל הנושאים. אז ככה, בגדול תוצג לנו בעיה עם נתונים, שבסופה נצטרך לגלות סכום מסוים של כסף, ואמרתי זה יהיה או מחיר של קנייה או מחירה, כמה רווח או הפסד, יש לי מה השכר של איזשהו עובד. הבסיס הוא מאוד פשוט, מבינים אותו מהר, חשוב לתרגל את הנושא הזה כי הוא מבלבל ואני אדגיש מה מבלבל בו בהמשך. והנתונים תמיד יהיו יחס בין סכומים של כסף. מה זאת אומרת יחס בין סכומים של כסף? בואו נבין מכל מיני דוגמאות. חיבור וחיסור, אז הכל דרך דוגמה. חולצה רגילה עולה 80 שקלים, חולצה חגיגית עולה 10 שקלים יותר. כמה עולה חולצה חגיגית? אז זה די פשוט, 80, 80 ועוד 10, 90, נכון? אבל הדוגמה הזאת רק בשביל להגיד שלא באמת יגידו לנו שזה עולה 80, אלא יכולים להגיד לנו שזה עולה X שקלים. אוקיי, הכל ביחס למשתנה מסוים. יש X שאני לא יודע אותו. חולצה חגיגית עולה 10 שקלים יותר, ואני אצטרך לבטא את החולצה החגיגית עם X. אז אם חולצה רגילה עולה X, חולצה חגיגית עולה X ועוד 10. נכנס פיג'מה עולה X שקלים, חולצת פיג'מה עולה 20 שקלים פחות. כמה עולה חולצת פיג'מה? אז מן הסתם אם זה X, זה יהיה X פחות 20. אוקיי? זה יחסית פשוט, הבנו את זה, בואו נתקדם. כפל וחילוק, חנות הסוכריות הרוויחה 150 ש"ח בשעה, חנות הגלידות הרוויחה בשעה פי 2, כן? לא אומרים לי ועוד 2, אומרים לי פי 2, כן? נבין מה זה. יותר מחנות הסוכריות, כמה הרוויחה חנות הגלידות בשעה? אז אם חנות הסוכריות הרוויחה 150 וגלידות הרוויחה פי 2, זה יהיה 2 כפול 150 שזה 300. אבל שוב, אמרנו לא יגידו לנו 150, יגידו לנו X. אז איך אני אבטא את חנות הגלידות? אם זה X, זה 2 כפול X, או בקיצור 2X, כן? כשאומרים 2X, הכוונה ל2 כפול X, לא נהוג לכתוב או לבטא את הכפל. אומרים 2X, זה 2 כפול X. חילוק, המנהל משתכר X שקלים בחודש, כבר נגיע ישר ל-X, הפועל משתכר חצי משכר המנהל. כמה משתכר הפועל? אז משתכר, כן, מלשון שכר, כמה שכר הוא מרוויח. המנהל מרוויח X, אם הפועל מרוויח חצי, אז יהיה X לחלק ל2. אפשר גם חצי כפול X, אבל כאן אני רוצה להדגים חילוק, אז זה X חלקי 2, שזה אותו הדבר. אוקיי, יחס של אחוזים, וכאן זה יהיה קצת יותר מורכב. קודם כל, לגבי אחוזים. פתרון אחוזים יכול לעשות בדרכים רבות, כולן טובות. יש לי את הסרטון הקדמה לשאלון הזה, שאני מסביר שם על אחוזים ועל משוואות, שם אני מפרט טיפה לאורך. אני משתמש בשיטת כפל אלכסונים, כל שיטה אחרת שאתם משתמשים בה והיא טובה, וזה הולך לכם, מוזמנים להישאר איתה, זה לא באמת משנה. לא חייבים בשיטה שלי. זה לגבי דבר ראשון. לגבי אחוזים, דבר שני, זה שבבעיות מילוליות לא תמיד נצטרך לפתור בעיית אחוזים,
לפעמים אני צריך לבטא יחס של אחוזים, ואת זה אני אלמד איך עושים בנפרד. אז גם כאן נלמד דרך דוגמה. מכונית מסוג מזדה עולה 20,000 שקלים, מכונית מסוג טויוטה עולה 25% יותר ממכונית מסוג מזדה, כן, לא 25 שקלים יותר, לא פי 25% יותר. תכף נראה איך מבטאים את זה. כמה עולה מכונית טויוטה? אז איך נעשה את זה? אם מזדה עולה 20,000 שקלים, שימו לב מה אני עושה עם הטויוטה. אני מכפיל את זה בשבר. מה זה השבר? השבר מבטא אחוזים. 100 יהיה תמיד במכנה, ולמעלה אני אעשה את האחוז החדש. מה זה האחוז החדש? אם אמרו לי שזה עולה ב-25%, עולה 25% יותר מכונית מסוג מזדה, אז אם מזדה זה 100%, טויוטה זה יהיה 125%. כן? הכל ביחס ל-100%. אומרים לי 25% יותר, אז אני לוקח את ה-100 המקורי, ומוסיף לו 25%. בואו נראה, ואם אני אעשה את זה, זה יוצא 25,000. אגב, 125 לחלק ל-100 זה 1.25. אז מי שאומר, אני מכפיל ב-1.25, צודק. בואו נראה הרבה דוגמאות של זה. אין כאן איזה נוסחה, לפי דעתי פשוט זה נכנס טוב לראש כשמסתכלים על הרבה דוגמאות. אז בגדול, אני אעשה לכם סדר. איך מחשבים אחוזים עם כפל? במה כופלים? אם המחיר עולה ב10%, מכפילים ב-110 חלקי 100. למה 110? כי זה 110%. עלה ב-10%, ביחס ל-100 המקורי, עליתי 10%, אני עכשיו על 110. זה יוצא 1.10, זאת אומרת הכפלתי ב-1.10. אם עולה ב-20%, אני מכפיל ב-120 חלקי 100. זה אגב 1.20. 35% זה 135 חלקי 100 מכפיל. יוצא 1.35. אגב, 1.10 זה כמו להגיד 1.1, ו-1.20 זה כמו 1.2. חלק מתבלבלים, כן? אומרים רגע, אז מה זה 102% וזה 1.02. אבל אני רק למי שכן מכיר את זה ושולט בזה, 1.10 שווה 1.1, 1.20 שווה 1.2, מי שזה מבלבל אותו, עזבו, תישארו עם 1.10, 1.20, אפילו יותר פשוט 110 חלקי 100, או 120 חלקי 100. להישאר עם הדבר הזה. אם המחיר עולה ב-2.5%, מכפילים ב-102.5 לחלק ל-100. אותו הדבר. זה אגב יוצא 1.025. זה כשזה עולה. מה קורה כשזה יורד? אותו טריק. אם זה יורד ב10%, אז אני עושה 100 פחות 10 זה 90. מכפיל ב-90 חלקי 10. שזה אגב 0.90. אוקיי, יורד ב-20. אז 100 פחות 20 זה 80. מכפיל ב-80 חלקי 100. שזה 0.80. 35 זה 65 חלקי 100. ו-2.5% אם זה יורד, מכפיל ב-97.5 חלקי 100. למה? כי 100 פחות 2.5 זה 97.5. אוקיי? עכשיו, תראו, זה משהו שמעין טריק כזה שצריך ללמוד אותו בעל פה, לשנן אותו, אבל זה מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד מהר לומדים את זה. שוב, זה מבטא יחס של אחוזים. אז בואו נראה רגע, דיברנו על לבטא יחס, אבל יש לבטא יחס ויש לפתור את זה, יש לפתור את השאלה. אז לבטא יחס, אז להכפיל ב-125 חלקי 100, שזה 1.25 בסדר. אבל אם אני צריך לפתור בעיית אחוזים, זה אני עושה בעזרת כפל אלכסונים. אז בואו נפתור את השאלה הקודמת בעזרת כפל אלכסונים. אז מה שאני שם בזה, שוב, פירטתי על זה בסרטון אחר. בגדול אני משתמש בתבנית הזאתי, שצריך לזכור אותה בעל פה, חלק חלקי שלם שווה אחוז חלקי 100. אני מציב, אוקיי, תמיד יהיה חסר לי אחד מהם, במקרה הזה האחוז הוא 125 כי זה 25% יותר, 100 נשאר 100, השלם זה 20,000 וה-X זה מה שאני מחפש. ואז אני עושה כפל אלכסונים, יוצא הדבר הזה, 120,000 אני מעביר למעלה משמאל, ואז זה 125 כפול 20,000, הכל עם כפל ובאלכסון, צד השני 100X, רגע פותר את זה, זה 2,500,000 שווה 100X, מחלק את זה ב-100, ויוצא לי ש-X שווה 25,000 שקלים, שזה באמת העלות של מכונית טויוטה. אוקיי, בואו ניקח דוגמה מבגרות לגבי שאלה שיש בה אחוזים, ואתם תראו שיש כאן משהו שונה. צריך לבטא את האחוזים, אבל לא לפתור בעיית האחוזים. בואו נראה, המחיר של כרטיס למופע רוק יקר ב-80% מהמחיר של כרטיס להצגה.
אבי קנה כרטיס אחד למופע רוק וכרטיס אחד להצגה, הוא שילם סך הכל 252 שקלים. סעיף א', מצאת המחיר של הכרטיס להצגה. אז בואו נראה את זה, בואו נעשה סדר. כרטיס להצגה עולה X, זה מה שאני מחפש, ולא ידוע לי. מה אני יודע על כרטיס למופע רוק? הוא יקר ב-80%. אז איך אני מבטא את זה? אז יהיה 180 חלקי 100 כפול X, שזה 1.80X. אוקיי, שוב, שימו לב, לא פתרתי כאן בעיית אחוזים, אני מבטא את האחוזים, מבטא את זה. כמה אבי שילם בסך הכל? אז בואו נראה. סך הכל הוא שילם 252 שקלים, זה נתון לי. אז אם אני צריך למצוא את המחיר של כרטיס להצגה, אני צריך לייצר משוואה. זה למעשה בעיות מילוליות. אני מבטא את כל המשתנים, בדרך כלל אחד יהיה X, אחד יהיה X ועוד 20, או 2X אם זה גדול פי 2, או 1.80X אם זה גדול ב-80%, ואז ייתנו לי איזשהו נתון שאיתו אני צריך לייצר משוואה. אז במקרה הזה אמרו לי ששני הכרטיסים ביחד, גם הכרטיס להצגה וגם הכרטיס למופע רוק, ביחד 252 שקלים. קונה אחד מכל אחד. אז אני צריך לעשות משוואה שבצד אחד יש 252 שקלים, בצד השני את המחיר של כרטיס להצגה וכרטיס למופע רוק. כרטיס להצגה זה X, כרטיס למופע רוק 1.80X. אז 1.80X ועוד X שווה 252. אני מייצר משוואה. ואז פותר אותה. אם אני פותר אותה, מה זה אומר לפתור אותה? למצוא למה שווה X. וזה פירטתי בסרטון של משוואות, איך עושים את זה אם אתם לא שולטים בטכניקה הזאת של לפתור משוואה, לחזור לשם. אז 1.80X ועוד X זה 2.80X, שזה שווה 252, 252 לחלק ל-2.80, כן, מעביר את זה לצד שני, יוצא 90. אז X שווה 90, מחיר להצגה שווה, מחיר של כרטיס להצגה זה 90 שקלים. אוקיי, זה הדרך לפתור. שוב, ביטאתי באחוזים, יצרתי משוואה ופתרתי אותה. עכשיו, אמרתי לכם שיש קטע שהוא מבלבל, יש ניסוח מסוים מבעיות מילוליות שהרבה פעמים מבלבל וצריך לתרגל אותו, אני אדגים את זה עכשיו. סוחר הזמין 20 בקבוקי שמן ושילם X שקלים לבקבוק, אוקיי? מראש נותנים לי את המשתנה. בהזמנה הבאה הגדיל הסוחר את כמות בקבוקי השמן ב10 בקבוקים, ולכן זכה להנחה של 20% לכל בקבוק. אוקיי, שימו לב, יש כאן שני דברים והם קצת שיחקו עם זה. הכמות, העלו את זה ב-10, אז יהיה הכמות הקודמת ועוד 10, וההנחה, המחיר הוא 20%. אוקיי, אז יהיה 80 חלקי 100 כפול המחיר הקודם. שוב, אני יודע שזה קצת מבלבל, עוד שנייה נסדר את זה בטבלה. שזו באמת השיטה בבעיות מילוליות, הרבה פעמים משתמשים בטבלה. התשלום הכולל בהזמנה הזו היה גבוה ב-100 שקלים מהתשלום הכולל עבור ההזמנה הראשונה. הבעיה באמצעות X את התשלום עבור 20 בקבוקי השמן בהזמנה הראשונה. אוקיי, והמחיר של בקבוק שמן אחד לאחר ההנחה. אז בואו נעשה את זה. הזמנה הראשונה, מה היה לי? המחיר אמרו לי שזה X, הכמות זה 20. הזמנה שנייה, אז מה היה המחיר? היה לי הנחה של 20% לכל בקבוק. נכון? אז אם המחיר ליחידה אחת היה X, עכשיו זה יהיה 80 חלקי 100 כפול X, שזה 0.80X. זה המחיר. אבל רגע בוא נדבר על הכמות. הכמות הייתה 20 בהזמנה הראשונה, וכאן אמרו לי שהוא הגדיל את כמות בקבוקי השמן ב10 בקבוקים. עכשיו, כאן זה לא אמרו לי Y ואז Y ועוד 10, או X ועוד 10, אמרו לי 20. וכאן זה 20 ועוד 10, אז ברור לי שזה כבר 30. אוקיי, עכשיו אם אני תמיד בבעיות מילוליות, ואתם תראו את זה עוד מעט בסעיף ב', שזה רלוונטי, אני תמיד צריך לעשות את הסך הכל. כמה יהיה הסך הכל? כמה סך הכל עלות בהזמנה הראשונה? אם יחידה אחת עלתה X הוא קנה 20 יחידות, זה יהיה 20 כפול X. ובהזמנה השנייה, אם מחיר ליחידה אחת היה 0.80X, אבל הוא הזמין 30 יחידות, אז יהיה 30 כפול 0.80X. עכשיו מה שרואים בסעיף א', להביע באמצעות X את התשלום עבור 20 מקבוקי השמן, אז התשלום יהיה 20X. כן? זאת אומרת, אם X זה 1 ויש לי 20 מקבוקים, הוא שילם סך הכל 20X. המחיר של בקבוק שמן 1 לאחר ההנחה זה 80 חלקי 100X, שזה 0.80X. עכשיו מה אומרים לי? מצא את המחיר של בקבוק שמן בהזמנה הראשונה. אז מה שאמרנו, אני מייצר משוואה בשביל למצוא את ה-X. רק שהמשוואה הזאת זה לא יהיה זה שווה לזה, כי לא אמרו לי שהוא שילם
בהזמנה הראשונה והשנייה אותו דבר, כן? אני לא יכול לעשות 20x שווה 30 כפול 0.80x. מה אומרים לי? אומרים לי שהתשלום בהזמנה השנייה, הזמנה זו, היה גבוה ב100 שקלים. אוקיי? קצת מבלבל, אבל זה בכוונה הלכתי אחורה עד ל-2012 כדי למצוא שאלה שמנוסחת בצורה שנותנת, עד כמה שזה מוזר להגיד, נותנת את הבלבול בצורה מדויקת, שאפשר להסביר את זה טוב. אז בואו נראה את זה. מה אומרים לי? אם אני משווה בין 20x ל-30 כפול 0.80x, אני צריך להוסיף לאחד מהם 100. למי אני צריך להוסיף 100? אז זה הקטע המבלבל. אומרים לי שבהזמנה השנייה התשלום היה גבוה ב100 שקלים. הרבה תלמידים אומרים, אם בהזמנה השנייה היה גדול ב100 שקלים, אני צריך להוסיף להזמנה הזאת 100 שקלים. נכון? זה ההזמנה השנייה, 30 כפול 0.80x. אבל לא, זו הטעות. בדיוק הפוך. למה? בשביל שהם יהיו שווים, אני יודע שה-30 כפול 0.80x גדול, גבוה ב100 מה-20x, נכון? בהזמנה השנייה אומרים לי שהיא גבוהה ב100 שקלים. אז זה אומר שבהזמנה הראשונה אני צריך להוסיף 100 שקלים כדי שיהיה שווה לזה. אוקיי? וזה מה שעשיתי כאן במשוואה בדיוק. לקחתי את ההזמנה הראשונה, הוספתי לה 100 שקלים, כדי שהיא תשתווה להזמנה השנייה. כי אמרו לי שההזמנה השנייה גבוהה ב100 שקלים. אוקיי? מבינים מה עשיתי כאן? אם ההזמנה השנייה גבוהה ב100 שקלים, אני צריך לייצר שוויון. כדי לייצר שוויון, אני צריך להוסיף את ה100 שקלים דווקא להזמנה הראשונה. אוקיי? ואחרי שעשיתי את זה, אני פותר את המשוואה הזאת. אוקיי? 20x ועוד 100 שווה 30 כפול 0.80 זה 24. אז זה 24x, מעביר את ה-x'ים לצד אחד. שוב, את כל זה עשיתי בסרטון של משוואות. 100 שווה 4x, מחלק ב-4. ואז יוצא לי ש-x שווה 100 חלקי 4, x שווה 25, זאת אומרת שהמחיר של בקבוק שמן בהזמנה הראשונה היה 25 שקלים. אוקיי, זה בעצם הפתרון לסעיף ב'. שוב, עשיתי את הטבלה, כל העלים מסודר, עשיתי את הסך הקולים וידעתי להוסיף ולייצר משוואה, כי אמרו לי שזה היה גבוה ב100 שקלים, הזמנה השנייה. אוקיי, ומה קורה כשכן יש לי שני נעלמים? אוקיי, x ו-y, יש מקרה כזה, אז בדרך כלל המעבר לנעלם אחד יהיה פשוט מאוד. אתם תראו ש-x, y, x כפול y הופך למספר, עוד שנייה נראה את זה בדוגמה, ואז פותרים את זה. אז גם כאן דוגמה מבגרות מ-2012, סוחר הזמין כמות מסוימת של חולצות במחיר x שקלים לחולצה, ושילם סך הכל 1,200 שקלים. אוקיי, עכשיו אני עושה כאן עוד פעם את הטבלה, מחיר, כמות וסך הכל, יש איזה, אני זוכר, יש איזה מורה שמלמדת עם ראשי תיבות מחס, מחיר, כמות, סך הכל. אוקיי, לרוב נהוג שהעמודה הראשונה מחיר, אחרי זה כמות, אחרי זה סך הכל. בטבלה אפשר להחליף בין המחיר לכמות, אבל זה לא באמת משנה. אבל אני עושה את זה, ואני ממלא את זה תוך כדי לעשות לעצמי סדר. כאן מילאתי את זה, אני אסביר. סוחר הזמין כמות מסוימת של חולצות במחיר X, הזמנה ראשונה, המחיר של כל חולצה זה X, כן? מחיר X שקלים לחולצה, כל חולצה X. כמה כמות? לא ידוע לי. אז הנה המשתנה השני, אמרתי שאלה עם שני נעלמים, אז הנעלם השני Y. אז מחיר X, כמות Y, אבל מה אומרים לי? שהוא שילם סך הכל 1,200 שקלים. אז מה זה אומר? ש-X כפול Y שווה 1,200. הוא שילם כל חולצה X שקלים, כפול Y חולצות, סך הכל זה 1,200, זה ידוע. בהזמנה הבאה, הזמנה השנייה, הגדיל את הסוחר את כמות החולצות שרכש ב-20 חולצות, אז אם קודם הכמות הייתה Y, עכשיו זה יהיה Y ועוד 20. זה הכמות החדשה, ולכן זכה להנחה של 10% לכל חולצה. איך עשיתי את זה? עשיתי 90 חלקי 100 כפול X. 90 חלקי 100 זה 0.90, אתם מוזמנים לעשות במחשבון. אז עשיתי סדר. אגב, כמה סך הכל הוא הזמין בהזמנה השנייה, אני כבר ממלא את הטבלה, אז תמיד יהיה מחיר כפול כמות. אז יהיה מחיר 0.90x כפול כמות, y ועוד 20, זה שמים בסוגריים, כן? כי אני מכפיל בהכל ביחד. עכשיו מה אומרים לי, וזה כבר יהיה קשור לבניית המשוואה שעוד מעט נעשה, התשלום הכולל בהזמנה השנייה היה גבוה ב-420 שקלים מהתשלום הכולל עבור ההזמנה הראשונה. אוקיי, אז לא אומרים לי שזה ה-1200 שווה לדבר הזה, אומרים לי שההזמנה השנייה גבוהה ב-420.
תחשבו רגע בבניית המשוואה איפה אני צריך להוסיף 420, כי אני צריך לאחד מהם להוסיף כדי שהם יהיו שווים. שימו את זה רגע בצד, עוד מעט נגיע לזה בסעיף ב'. א', הבא באמצעות X את כמות החולצות שנקנו בהזמנה הראשונה. אז מה אמרו לי? תביע באמצעות X את Y. אז בעיקרון זה די פשוט. מה אומרים לי? אני יודע ש-X כפול Y שווה 1200, אבל אני צריך לבטא את Y באמצעות X. זאת אומרת ש-Y יהיה לבד, יהיה שווה משהו, ואין בעיה שבשווה יהיה גם X. אז מה הוא שווה? 1200 חלקי X. כן, אם X כפול Y שווה 1200, Y שווה 1200 חלקי X. זה המצב כאן. זה א'. אגב, זה לא אומר שאני צריך בכך להציב את זה אחרי זה, אבל רק פותר את סעיף א'. ב', מה היה המחיר של חולצה לפני ההנחה? כאן אני צריך כבר לעשות את המשוואה. אוקיי? אז בואו נראה מה המשוואה אומרת. XY, כן, זה הדבר הזה. ועוד 420. למה ועוד 420 לצד הזה? אוקיי? כי אמרו לי שבהזמנה השנייה זה היה גבוה ב-420. לכן, בשביל להשוות בין שני ההזמנות, אני צריך להוסיף 420 דווקא להזמנה הראשונה. וזה מה שעשיתי כאן. אז הוספתי כאן 420, וזה שווה 0.90x כפול y ועוד 20, הדבר הזה. עכשיו, חלקכם תגידו, יובל, למה לעשות xy בירוק? אתה יכול כבר לרשום 1200, זה יותר פשוט. למה להוסיף משתנים? אז צודקים. אוקיי? אז כבר אני רושם 1200 ועוד 420 שווה הדבר הזה, ובואו נפתור את המשוואה הזאת. עכשיו, לא יודע אם אתם מכירים, אבל כדי לפתור משוואה עם שני נעלמים, לרוב צריך שתי משוואות, אבל בואו נראה איך זה מסתדר, והרבה פעמים זה מסתדר ככה. 1620, חיברתי את שני אלה שווה לדבר הזה, פותח סוגריים, זה כפול y וזה כפול 20, ואז יצא לי דבר כזה. 1620 שווה 0.90xy, ועוד 0.90x כפול 20. עכשיו מה אני זוכר, וזה הרבה פעמים קורה בבעיות מילוליות, ש-xy אני יכול לבטא את זה כמספר, כי אני כבר יודע ש-xy שווה 1200. אז עוד פעם כאן, מכל מסתבך, לוקח את ה-xy והופך את זה ל-1200. זה הרעיון, ה-xy הזה תמיד יקפוץ לי, וכשהוא קופץ לי אני תמיד צריך לזכור לשים את המספר. שם את המספר, ועכשיו יש כבר משוואה שהיא פשוטה, שאני יודע לפתור אותה. 0.90 כפול 1200 זה 1080, מעביר את ה-1080 לצד שני עם מינוס, ויוצא לי 18x שווה 540, x שווה 540 חלקי 18 וזה יוצא 30. שוב, לא מתעכב כאן יותר מדי על המשוואות, כי אתם אמורים להכיר את זה מהסרטון של המשוואות, אבל מה שיוצא לי שהמחיר של חולצה אחת לפני ההנחה, שזה x, זה 30 שקלים. אוקיי, בואו נפתור שאלות בגרות במלואן. משכורתו של דביר הייתה גדולה ב-750 שקלים ממשכורתה של טלי. נסמן ב-X את המשכורת של טלי, הביאו את המשכורת של דביר באמצעות X. אז זה קצת מצחיק. אם המשכורת של טלי היא X והמשכורת של דביר גדולה ב-750, המשכורת של דביר תהיה X ועוד 750. נכון? מאוד פשוט, סעיף א', שטויות. משכורתה של טלי הועלתה פי 1.15, פי, מזכיר לכם זה כפל, ואז המשכורות של טלי ודביר היו זהות. חשבו את משכורתה של טלי לפני שהועלתה. אז קודם כל לאחר שהיא הועלתה זה 1.15x. אוקיי? זאת אומרת, קודם היא הייתה x, עכשיו היא הועלתה פי 1.15, אז המשכורת אחרי העלה 1.15x. מזכיר לכם שהמשכורות של דביר חשבנו בסעיף א', זה x ועוד 750, אמרו לי שהמשכורות זהות, ואז אמרו לי למצוא את ה-x, המשכורות שאתה לפני שואלתה. אם הן זהות, אני מייצר משוואה שהדבר הזה שווה לדבר הזה. המשכורת של דביר שווה למשכורת של טלי לאחר שואלתה. אוקיי, ופותר את המשוואה, מינוס x, אתם אמורים לדעת לעשות את זה, מעביר את ה-x הזה לצד שני, יוצא 750 שווה 0.15x, מחלק ב-0.15, x שווה 750 לחלק ל-0.15, זה שווה 5,000. המשכורת של טלי, לפני שהועלתה, הייתה 5,000 שקלים. זה בית אחד. 2. חשבו את משכורתו של דביר. אז אם זה 5,000, זה שווה x. אני רק מוסיף 750, נכון? x ועוד 750, אז זה 5,750, זה כל הסיפור. בית 2, קל. עכשיו שימו לב. לאחר שהמשכורות של טלי ודביר היו זהות, בכוונה הדגשתי את זה, כי זה רלוונטי, לאחר שהן היו זהות, היו צמצומים במקום עבודתם, וכל המשכורות הורדו ב-20%. אוקיי? הורידו גם לדביר,
וגם לטלי לאחר שהוא עלתה, כן? מה-1.15x הוריד. האם סכום המשכורות של דביר וטלי לאחר ירידת המשכורות גדול מ-9,000 שקלים? נמקו את התשובה. אז בואו נחשב. הורדה של 20%, נכון? זה 80% מהסכום המקורי. סכום המשכורות, אחרי שהמשכורת של טלי הועלתה, שניהם היו ל-5,750, נכון? הוא היה על 5,750, והם אמרו שהיו זהות, אז גם זה 5,750. אז זה יוצא שסך הכל הם הרוויחו ביחד, אחרי העלאה, אבל לפני שצמצמו, 11,500. עכשיו יש לי בעיית אחוזים שאני צריך לפתור אותה. כמה זה 80% מ-11,500? אז אני פותר את זה. אז שוב, יש כל מיני שיטות לפתור אחוזים, אני פותר עם התבנית הזו, אז באחוז אני שם 80, כאן זה תמיד 100, החלק זה x, זה מה שאני מחפש, והשלם זה 11,500. אוקיי? ככה אני מחשב כמה זה 80% מ-11,500. כפל אלכסונים, פותר את זה, לא נתעכב יותר מדי, אתם מכירים את זה, ויוצא ש-x שווה 9,200, זאת אומרת שביחד, אחרי העלאה של טלי, אבל אחרי הצמצום של 20%, הם הרוויחו 9,200. אז האם זה גדול מ-9,000? כן. ומה זה הנימוק? כל החישוב הזה. זהו, זה שאלת בגרות מלאה. בואו נפתור עוד אחת. מחירו של שולחן כתיבה הוא 800 שקלים, בתחילת השנה התייקר השולחן ב-15%. חשב את מחיר השולחן לאחר ההתייקרות. אוקיי? אז כמה זה 115%, כי התייקר ב-15, מ-800. אז זה הדבר הזה, מציב את זה בכפל אלכסונים, פותר את זה, ויוצא לי שה-x שווה 920 שקלים, מחיר השולחן לאחר ההתייקרות הוא 920 שקלים. זה 115% מ-800. זה א'. ב', בסוף שנה ירד מחירו של השולחן ל-736 שקלים. אוקיי, זה אחרי ההתייקרות. בכמה אחוזים ירד מחיר השולחן? אז בואו נראה כמה אחוזים, זה 736 מ-920. 920 זה מה שמצאנו בסעיף א'. אוקיי, אז אני עושה 730, זה החלק מתוך השלם, וה-x זה אחוזים כי זה מה שאני מחפש. זה מה שלא ידוע לי. אז אני פותר את זה עם כפל אלכסונים, ויוצא לי שזה 80. זאת אומרת שהמחיר הוא 80%, x זה אחוז, הוא 80% מהמחיר בתחילת שנה. אוקיי, אז שואלים אותי בכמה אחוזים ירד מחיר השולחן, אז אם הוא עכשיו 80% מהמקור, שהמקור היה 100%, אז זה אומר שזה ירד ב-20%. וזו התשובה לבית. זהו, זה למעשה כל הנושא, כולל שתי שאלות בגרות לדוגמה.